בשלוש שנים שבהם ניהלתי את קו הזינוק, חוויתי חוויית משמעות שאני לעולם לא אשכח. אני שירה אוחנה, בת 34, ואני מנכ"לית המועצה המקומית חורה. גדלתי בירוחם, במשפחה מסורתית. הבית שלי היה הבית ששני ההורים שלי בנו את עצמם מאפס. אבא שלי היה איש עסקים מאוד מצליח, אמא שלי הייתה אשת חינוך. הגעתי לכיתה י', קיבלתי אל היד שלי איזשהו ברושור של תוכנית שנקראת קו הזינוק. זו הייתה תוכנית, מנהיגות ארצית, לא הכרתי אף אדם שהשתתף בתוכנית הזו. באותה תקופה אני חייבת לומר שלמרות שהייתי יושבת ראש מועצת התלמידים בבית הספר ויושבת ראש מועצת הנוער בירוחם, עדיין לא האמנתי שאני יכולה להתקבל. ואז הרגשתי שהסיפור הזה של מנהיגות ארצית זה של מישהו אחר, זה לא של הצעירה מירוחם שנמצאת כבר היום בעמדות השפעה, אבל מקומיות. אבל איכשהו בחרתי להגיש מועמדות ונכנסתי לתוכנית, ואני יודעת לומר שהיא מהמון המון מובנים שינתה את מסלול החיים שלי. אחרי כמה וכמה שנים שבעצם הייתי עסוקה בלשחזר את החוויה הזו שאני חוויתי ולייצר הזדמנות ליותר ויותר צעירים, הבנתי שאני רוצה להיכנס לשלטון המקומי, שזה הערוץ המשמעותי ביותר שיש להשפיע על החיים של האזרח. קיבלתי הצעה למועצה המקומית חורה, כאילו הרגשתי שמישהו שלח לי את זה מלמעלה, גם היכולת להשפיע על השלטון המקומי, אבל גם חזרה לנגב, שתמיד היה המרחב שבו הרגשתי הכי בבית. הדבר שגורם לי לסיפוק הגדול ביותר זה האפשרות ליצור, לחלום בלילה ולקום ולהגשים עם אנשים שרק רוצים. זה גורם לי להרגיש שאני במקום הנכון. זה גורם לי להרגיש שלחיים שלי יש ערך.